אז אש לכולם, היום אנחנו נכין עוגיות במבה שהן עוגיות קלות להכנה עם כלום מצרכים, ויאללה בואו נתחיל. אז אני שופכת לקערה חמאה רכה בטמפרטורת החדר. ואני שוברת ביצה אל תוך הקערה ומערבבת עד לאיחוד מלא של הביצה עם החמאה. ואני מוסיפה חצי כוס סוכר לבן עם חצי כוס סוכר חום ומערבבת עד לאיחוד מלא. אני מוסיפה לתערובת כפית תמצית וניל. אני מוסיפה כפית מלח וממשיכה לערבב עד לאיחוד מלא. אני ממשיכה לערבב עד לאיחוד מלא. אני מוסיפה כוס אחת של חמת בוטנים טבעית שאפשר למצוא בכל סופר. עכשיו אני מוסיפה כוס בשליש קמח מעורבב עם כפית אבקת אפייה וכפית סודה לשתייה. כן, ניחשתם נכון, יש לנו עוד לערבב. עכשיו עם לקקן אני מורידה את הבצק מדפנות הקערה. אני נותנת ערבוב קל עם הלקקן כדי לראות שכל המצרכים יתאחדו. מבטיחה לכם, אנחנו כבר ממש קרובים לסוף.
שמים את הבצק בצד לכמה דקות כדי שהוא יסמיך. עכשיו מחממים תנור מראש ל-175 מעלות על טורבו. הנה, כמו שרואים בסרטון. עכשיו אני יוצרת כדורים ושמה אותם על תבנית ברווחים. הנה בצורה כזאת. עכשיו אני עושה פסים עם מזלג בשביל הצורה היפה שלהם. הנה, ממש כמו זה. אם עשיתם עיגולים גדולים כמוני, מראש אני אומרת לכם שהם יתפרסו על התבנית. כדאי לעשות עיגולים יותר קטנים. מראש אני אומרת שכדאי לקחת מזלג גדול, כי לא עבד לי בכל העוגיות. כמובן שאני אקצר לכם את התהליך, אז הנה. וואו, נשאר לי רק אחד לעשות. איך זה הגיוני? וואו, זה קסם. ניסה את העוגיות לתנור לבערך 8 דקות עד שיהיה בחוץ קריספי והבפנים רך. תזכרו שהמעלות צריכות להיות על 175 מעלות, זה חשוב. אם העוגיות השכימו והבפנים עדיין רך, זה סימן שצריך להוציא מהתנור ולשים לאוורר. עכשיו כל מה שנשאר זה להעביר לצלחת הגשה. הנה בדיוק כך, ואם אתם רוצים אתם יכולים לשים מעל אבקת סוכר. זהו, עוגיות של 10 דקות, יש לכם אורחים? יאללה, תכינו להם. הם יפתעו שזה מחימת בוטנים. חייבת להתוודות, תוך כדי שאני עורכת אני מנשנשת את העוגיות, הן כל כך טעימות, מלוח ואז מתוק.